כתוב שהשם של החג פורים נקבע על פי אמן. אמן שמצד היותו עמלקי, אז שהוא קם בבוקר, אחרי שהוא אומר מודה אני לפניך, מיד הוא חושב איך אפשר להשמיד את עם ישראל. זה כל המהות שלו. הוא לא יודע שיש לו סייעתא דשמיא שלא מצליח בזה. למה? זה לא יכול להיות שהוא יצליח בזה, אבל אילו היה מצב תיאורטי, אילו היה מצליח בזה, אחר כך לא היה לו טעם לחיות, כי כל הטעם שלו לחיות זה רק להשמיד את עם ישראל. אז האמן, כשהוא החליט שהגיע הזמן להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, אנחנו רואים דבר שלכאורה צריך להתבונן בו. הוא מטיל גורל, והוא מצפה לראות דרך הגורל, האם באמת זה נכון להשמיד את עם ישראל, או זה לא נכון להשמיד את עם ישראל. ואז הוא מקבל תשובה, שיצא הגורל בחודש אדר, והוא שמח. הוא שמח, הוא אמר, מת מושיען של ישראל, ועל כן זה סימן שחודש אדר זה חודש טוב לגזור גזרות על עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד. הגמרא כידוע אומרת, שאמן טעה, בעת הטעות שלו, הוא לא ידע שגם בחודש זה גם נולד מושיען של ישראל. אם נתבונן קצת בדברי הגמרא, במהלך של המגילה ובדברי הגמרא, לכאורה יש פה כמה דברים שצריך להתבונן בהם. אמן רוצה לקבל סימן האם זה נכון להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אז הוא מטיל גורל. ממי הוא מצפה בעצם לקבל את התשובה? הגורל זה איזה דרך שהוא מקבל תשובה, אם זה נכון או לא נכון. ממי הוא מצפה שהוא לקבל את התשובה הזאת, אם זה נכון או לא? מי בעצם עונה לו דרך הגורל? באמת התשובה היא פשוטה, הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שכאן אנחנו רואים שקודם כל אמן מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא מצפה שהקדוש ברוך הוא באמת יגיד לו, יגלה לו, אם זה נכון להשמיד את עם ישראל או לא. ואז הוא מקבל תשובה שהוא מבין שכן, ולמה? כי מת מושיען של ישראל. אם נתבונן פה, זאת אומרת שאמן מאמין בצדיק. הוא אומר, אם הצדיק חי, או אם יש פה איזה חודש שהוא טוב לצדיק, זה שמירה על עם ישראל. אז צריך, מזה שמושיען של ישראל, כתוב ככה לשון, שמת מושיען של ישראל, לכן הוא שמח, זאת אומרת שהוא מאמין במשה רבנו, הוא מאמין שמשה רבנו הושיע את עם ישראל, ועל כן זה סימן טוב. אז רואים שהוא מאמין גם בקדוש ברוך הוא, והוא גם מאמין בצדיק. רואים את זה, זה הפשט של הדברים, זה לא פלפול באלמה, זה הפשט של הדברים. אבל הגמרא אומרת, הוא לא ידע שבאותו יום, באותו חודש, שבו נסתלק משה, גם באותו יום הוא נולד. צריך להבין מה הכוונה. באותו יום שבו הוא הסתלק, באותו יום גם הוא נולד. בדרך כלל, יש שני פירושים לזה. הפירוש בפשטות, שכוונת הגמרא זה 120 שנה, בזין באדר, נפטר משה, 120 שנה לפני זה הוא נולד. ואת זה אמן לא ידע. מפה אנחנו לומדים שאפילו יום הולדת של הצדיק, זה גם כן עניין גדול מאוד, ששומר על עם ישראל. זה הפשט של הגמרא. אבל באמת יש עוד פירוש אחד. יש עוד פירוש אחד להבין את דברי הגמרא שאומרים באותו יום שהוא נפטר, באותו יום הוא הסתלק. הפירוש השני אומר, לא ש120 שנה לפני שמשה הסתלק, בו אז הוא נולד. לפי הפירוש השני, באותו יום עצמו שהוא הסתלק, באותו יום עצמו הוא נולד. אומר הזוהר הקדוש, שהצדיק ששומר על עם ישראל בחייו, ברגע ההסתלקות שלו, כתוב בזוהר הקדוש בכמה מקומות, כל העבודה של הצדיק, כל ימי חייו, הכל עולה ברגע אחד, עולה למעלה, ואז זכותו של הצדיק שומרת על עם ישראל, ביום הפטירה שלו, היא שומרת על עם ישראל לכל הדורות. ולא רק שהיא שומרת על עם ישראל, אלא אומר הזוהר הקדוש, הצדיק מגן על עם ישראל אחרי פטירתו יותר מאשר בחייו. הוא מאיר, ככה לשון של הזוהר, הוא מאיר בכל העולמות, ובפרט בעולם העשייה, בעולם שלנו, יותר מאשר כל ימי חייו. שם הזוהר דן בזה, רבי שמעון מסביר לבנו, לרבי אלעזר, שלמעשה כל מה שהצדיק עשה כל ימי חייו, זה לעולם לא נפסק. זה לא שעכשיו הוא נפטר מן העולם, אז הפסיק הפעולה הזאת. עכשיו הוא עומד למעלה ועובד את הקדוש ברוך הוא כפי שהוא עבד בחייו.
ואז הכל, ויותר, ביתר סט מחייו, לכן זו שמירה גדולה מאוד על עם ישראל, זכות הצדיק והכוח של הצדיק אחרי פטירתו. זה הפירוש השני, מה הכוונה שבאותו יום שנפטר משה, באותו יום הוא נולד. באמת בעצם היום הזה, אותו יום, לא 120 שנה קודם. ברגע שהוא מסתלק, אז בכל העולמות יש פה הולדה מחדש של הכוח והאור של הצדיק. לפי הפירוש הזה, עכשיו אנחנו יכולים להבין למה ברסלב עומדים נגד המלאק. כי המלאק לא יודע את הסוד הזה. את הסוד שהצדיק מאיר אחרי פטירתו יותר מאשר בחייו, זה המלאק חולק על הסברה הזאת. וכל הנקודה שלנו זה להאמין בכוח של הצדיק אחרי הפטירה. למה אנחנו עושים לרבנו באומה, למה אנחנו עושים לרבי שמעון ולשאר הצדיקים? כי אנחנו מאמינים שהצדיקים באמת חיים וקיימים גם אחרי פטירתם. וכל הפעולה שלהם ממשיכה. ואין, אצל הצדיקים אין חילוק. אדרבה, אם יש חילוק זה לטובה. שאחרי ההסתלקות עוד יותר הם מהירים בכל העולמות וזכותם מגינה עלינו. זכות הצדיקים מגינה עלינו. אז כל ההתקרבות שלנו לצדיקים זה הכל מכוח האמונה. מכוח האמונה הזאת, שבזה אנחנו חולקים על המלאק. אמן המלאק סובר ויש לו מוכין דגדלות, צריך לדעת שהיה חכם גדול מאוד, מבחינת חכמים הם להרה, היה חכם גדול מאוד, בנקודה הזאת ברסלב בדיוק חולקת על הנקודה של המלאק. ככל שאנחנו מאמינים שהכוח של הצדיק נמשך אחרי פטירתו, אנחנו נוסעים לצדיק ומתקשרים עם הצדיק, אז צריך לדעת שהאור של הצדיק נמשך עלינו, וזה נותן לנו את הכוח לברר את כל הנקודה של, את כל הנקודה של המלאק. מה אמן בעצם, אם הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, אמן, ואפילו הוא מאמין שיש כוח לצדיק, על כל פנים לפחות בחייו, יש כוח. אז איפה השורש של הרע של המלאק? מה השורש הרע של המלאק, של אמן המלאק, שזה מוכין דגדלות, איפה בעצם הוא לגמרי מצד עשית רעך, מצד הרע? באיזה נקודה? לכאורה הוא מאמין בקדוש ברוך הוא יודע שיש כוח לצדיקים, אז איפה בעצם כוח הרע שלו? זה צריך לדעת, זו שאלה מאוד לא פשוטה. מכיוון שכתוב בשאר הכוונות של רבנו הארי הקדוש, בבעות ספרים של רבנו הארי הקדוש, שהמן ראה דברים עליונים מאוד, היה חכם גדול, השיג השגות גדולות מאוד, ועם כל זה יש לו שורש שהוא כולו מצד הסתרה אחר. צריך לדעת שהנקודה של המלאק, זה הנקודה של המלאק כל הדורות, זה שהמלאק סובר, שיש אפשרות לעשות פירוד בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. הוא סובר שאפשר להכניס כזה מציאות, שאפשר כזה שתהיה כזאת עם מציאות, שהקדוש ברוך הוא ימאס בעם ישראל, ואז אם הוא ימאס בעם ישראל, במי הוא יבחר? בו. הוא למעשה רוצה להיות משיח. אמן רוצה להיות משיח, וזה כתוב במגילה, שאמן רוצה להיות משיח. איפה זה כתוב במגילה שהוא רוצה להיות משיח, אמן? כתוב חז"ל במדרש, זה נקרא מדרש רבה של מגילת אסתר, הם נתנו לנו מפתח איך ללמוד את המגילה. מה כתוב שם במדרש? כתוב, כל מקום שכתוב במגילת אסתר, המלך ולא מצוין אחשוורוש, ללמוד את זה גם על הקדוש ברוך הוא. זאת שתי רובדים. אין מקרא יוצא דמידי פשוטו, זה הולך על אחשוורוש. אבל מי שרוצה לעיין בפנימיות, יותר בעומק המגילה, חז"ל אמרו לנו, איפה שכתוב המלך לא מצוין אחשוורוש, תלמד את זה גם על הקדוש ברוך הוא. אחת השאלות ששואלים חז"ל, מאיפה אנחנו יודעים שהמגילת אסתר נכתבה ברוח הקודש? מניין שאסתר ברוח הקודש נאמרה? אז יש כמה פסוקים שמשם מביאים ראיה. אחד הפסוקים זה, ויאמר המן בליבו. מי שלא כותב ברוח הקודש, מי יודע מה המן אמר בליבו? בזה שיודעים מה שהמן אמר בליבו, מכך שזה נכתב ברוח הקודש. ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? זה היה כשהוא הלך לחשברוש, להגיד לחשברוש שיתלה את מרדכי. אז הוא אמר את הדבר, אז היה כתוב הפסוק הזה. ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? לפי מה שחז"ל אומרים, לפי המפתח שחז"ל נתנו לנו, אז אנחנו צריכים לקרוא את הפסוק כך. ויאמר המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? זאת אומרת שהמן באמת מאמין, המן באמת מאמין בליבו, שהקדוש ברוך הוא חפץ לעשות לו יקר יותר מכולם. זאת אומרת שהוא אומר ככה, הם אומרים שיש שני משיחים, זה סתם ריבוי לפי שיטתו, למה צריך להיות משיח בן יוסף, משיח בן דוד, סתם ריבוי, ובאמת הם לא צודקים, באמת מי שיגאל את העולם זה לא משיח בן יוסף, לא משיח בן דוד, אלא משיח בן למדת, זה משיח חדש,
זה פירוש הפסוק, למי אבי לחפץ לעשות יקר יותר ממני. זה פשט הפסוק, זה לא, אנחנו לא עכשיו מחדשים פה חידושים. זה לפי חז"ל, זה מה שכתוב. הוא בטוח, אמן בטוח שהקדוש ברוך הוא בוחר בו מכל העמים, ונתן לו עכשיו את השליחות הזאת ללכת לתקן את העולם. איפה בעצם אנחנו מוצאים את הדבר הזה? איפה אנחנו רואים את הקליפה הזאת היום, את הסטרה הזאת היום, שזה שורש כל הרע של העולם. שורש כל הרע של העולם, זה למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני. איפה אנחנו רואים את זה היום? אז אני אגלה לכם סוד, מחוץ לשיעור לא לגלות את זה. המן היום יושב ברומי. ברומי, איפה הוא יושב? בוותיקן. יושב שם איזה אפיפיור קטן, ואומר, למי הקדוש ברוך הוא חפץ? הוא בוחר בי, הוא אומר, הוא בטוח, הקליפה הזאת בטוח, שהקדוש ברוך הוא בחר בו, ושלח אותו בעצם לתקן ולגאול את העולם. אז לכאורה, זה ודאי שזה אמת. כל מחשבה, כל גוי שחושב שאפשר לעשות פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה נמשך המחשבה הזאת מאמן, אמן המלאק. זה הקליפה של המלאק. אבל לכאורה, מישהו אמר לי לפי כמה ימים, זה יפה, זה טוב, זה אמת. זה מפורש. אומר, אבל מה נפקא מינה? יהודי שומר תורה מצוות, לא, זוכר קצת ללמוד תורה. מישהו מאיתנו בכלל חושב על הנצרות? מה לנו ולהם? מה הקשר בינינו לבינם? איזה קשר יש לנו בכלל איתם? זה נכון, זה נכון. באמת, ברוך השם, אין לנו שום קשר איתם. אבל צריך לדעת, יש פסוק בנביא, ואת העולם נתן בליבם. מה הכוונה, את העולם נתן בליבם? הפסוק הזה הוא מאוד עמוק. הפסוק הזה מלמד אותנו, שכל מה שקורה בעולם, בכל רגע, הכל קיים בתוך האדם היהודי. יש בתוך הלב שלנו ותיקן, יש בתוך הלב שלנו אפיפיור קטן, יש בתוך הלב שלנו עכשיו גם את המשוגעים שם באיזה שרבים בינם, טראמפ, וזה כל השיגונות האלה. הכל, הכל זה בתוכנו. היום לא מבינים, כולם בעם ישראל, לצערנו, זה הבירור. כולם רבים אחד עם השני. זה כל העולם רב, אז רבים בתוכנו, זה הכוחות האלה רבים בתוכנו. זה הכוונה ואת העולם נתן בליבם. הנצרות, זה לא מעניין אותנו. ברוך השם, מן הסתם אף אחד לא חשב עליהם בחודשים האחרונים. מן הסתם אף אחד לא נותן את דעתו עליהם. אבל צריך לדעת, יש נצרות בתוכנו. יש נצרות בתוכנו, שזה קליפת המן המלאק, שבאה ואומרת, משכנעת אותנו ומסבירה לנו, שיש פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל אם אנחנו מיד נטען כנגד זה, והרי כתוב ולא ידח ממנו נידח, ואהבתי אתכם מכל העמים, מה יגיד לנו אמן המלאק שבתוך הלב שלנו? אתם יודעים מה יגיד? ודאי שזה אמת. כל מה שחזל והתורה אומרת זה ודאי אמת. הכלל הוא, יש כלל ולא ידח ממנו נידח. זה ודאי, זה אמת. אבל אמן המלאק שבתוכנו מזכיר לנו עוד כלל, שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. הוא אומר לנו, אבל אתה יוצא מן הכלל הזה. ואז הוא משכנע כל אחד בפרטיות שלו שיש פירוד בינו לבין הקדוש ברוך הוא. וזה אחד הגילויים, אחד הדברים העמוקים של כל הלימוד של מגילת אסתר, וכמו תכף נראה את זה בהמשך קצת יותר בעומק, זה ללמוד, וזה האור של פורים, שבאמת, אם אנחנו עושים טעויות, נכשלנו, צריך לעשות על זה תשובה. באמת, יהודי צריך לעשות תשובה. להגיד לקדוש ברוך הוא, חטאתי, הביתי, פשעתי, אני מצטער, אני מתחרט, אני רוצה לתקן. אבל צריך להבין מהי התשובה. זה הריח הטוב שהצדיק, זה מרדכי שזה צדיק האמת, שהוא נקרא מור דרור, פסמים ראש, פקר לך פסמים ראש, מור דרור, הוא נותן ריח טוב בנשמות, הוא מלמד אותנו לעשות תשובה. רבנו אדרבה דורש מאיתנו לתקן את המידות שלנו, לצאת מהתאוות המיותרות וכן הלאה. אבל באיזה אופן? בהבנה עמוקה ובהתבוננות, אין פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אמרתי למישהו, אמרתי היום למישהו, בוא נצייר לעצמנו מצב כזה. ילד, זוג הורים נורמליים. יש אנשים לא נורמליים, זוג הורים נורמליים. אנשים שפויים מן השורה. ילד בן 4.5 לקח כלי זכוכית יקר, ושיחק שם על השולחן, אמרו לו, אתה תיזהר שם, הוא בן 4.5, אחרי שנייה הוא שכח בכלל מה שדיברו איתו. לא, זה תוך כדי המשחק שלו, הוא שיחק עם חוניות על השולחן, לקח את הגרטל היקר שעולה איזה 1,500 שקל, שבר את זה על הרצפה. שאלה, ההורים שלו יוכיחו אותו על זה? הנה סתם כן, מה ששייך להוכיח ילד בן 4.5. אבל בואו ננסה לחשוב רגע. אנשים נורמליים יגידו לילד שלהם, אחרי שהוא שבר את הכלי, בגלל ששברת את הכלי, צא מהבית, לא רוצים אותך.
זהו, אתה לא, אין לך פה משפחה. צא, לוקחים אותו ביד, פותחים את הדלת, זורקים אותו החוצה. הם אומרים לו, בדרך אנחנו כבר נאמץ איזה ילד אחר במקומך. אנחנו נמצא ברווחה, להביא איזה ילד אחר במקומך. מישהו יכול לחשוב, זה נורמלי לעשות כזה דבר? צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא יזרוק אותנו, זה הרבה הרבה יותר לא מצוי מהמקרה הזה. זה, הנצרות באה וטוענת בתוכנו, שהקדוש ברוך הוא מאס בבנים שלו. אין כזה דבר, אין כזה מציאות. זה אנחנו צריכים לדעת. זה לא מה שאנחנו לא צריכים לתקן את מעשינו. אנחנו צריכים לתקן את מעשינו. אבל בבית, הקדוש ברוך הוא לא גירש אותנו מהבית. הוא לעולם לא גירש אותנו מהבית שלו. וזה מה שבלעם, שהוא שורש יותר גבוה של המלאק, אבל בנבואות שלו הוא גילה, יודע דעת עליון. ראיתי כתוב בספרים, אמן יודע דעת תחתון, בלעם יודע דעת עליון. זה קושרים זה עם זה. היה להם איזה קשר ביניהם. אומר, לא אל ויחזב. הקדוש, מה זה לא אל ויחזב? הקדוש ברוך הוא לא מתאכזב מאיתנו. הוא יודע, אנחנו ילדים קטנים. בני 4.5, משחקים בעולם הזה, אז עושים טעויות, שוברים כלים. בסדר, מתקנים, מבונים אותם. אבל אין פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה העניין של פורים, זה שבעזרת השם צריך, פורים זה עניין של תפילה, להרבות בתפילה, בהתבודדות, ומי שיכול בחצות לילה, זה עת רצון מאוד גדולה, זה לצעוק לשם, להגיד לקדוש ברוך הוא, תגלה לי את האהבה שיש ביני ובינך, שהיא אהבה נצחית שלא יכולה להיפרד. גם אם אני אעשה טעויות, אני אתקן, אני אעשה תשובה, אבל אין פירוד בינינו. כי אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו שאנחנו צדיקים, ולא אוהב אותנו שאנחנו לא צדיקים, זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? כתוב, אהבה שאינה תלויה בדבר, אהבה שתלויה בדבר זה לא אהבה אמיתית. אהבה שאינה תלויה בדבר. מה זה אהבה שאינה תלויה בדבר? זה לא תלוי אם אתם צדיקים או לא. אני אוהב אתכם בכל מקרה. רק אם אתם עושים טעויות, אז תתקלו. אבל אני אוהב אתכם גם ככה. זה עומק הדבר, שכל קליפת המלאק נלחמת על הנקודה הזאת. פורים מגלה לנו בדיוק את השקר שבדבר הזה. זה האור של פורים. והאור הזה של פורים נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה. אחד הדברים שלכאורה צריכים הרבה התבוננות בזה, כתוב בירושלמי, בגמרא בירושלמי, במסכת מגילה, פרק א', כתוב, כל הספרים עתידים להתבטל, ומגילת אסתר לא תתבטל. כל הספרים הכוונה, לא לחמשת חומשי תורה, אלא לנביאים. זאת אומרת, שמגילת אסתר, כתוב, שיש בחינה שמגילת אסתר זה כמו החומשים. היא לא תתבטל לעתיד לבוא. לכאורה זה פלא. מה הפלא? שקודם כל מגילת אסתר זה סיפור היסטורי, סיפור היסטורי אמיתי, מלמד אותנו הרבה דברים. אבל בוא נשים לב, לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא בכל מגילת אסתר. אין את השם של הקדוש ברוך הוא. מה הסוד הזה שהמגילת אסתר מצד אחד, אומרים חז"ל, כל כך גבוהה, מצד שני לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא. איך זה מסתדר ביחד, הדברים האלה. נתבונן קצת בנקודה הזאת, נשים לב לדבר מעניין. פרשת השבוע, פרשת תצווה. ברוב השנים יוצא שפרשת תצווה סמוכה לפורים. יש דבר משותף בין מגילת אסתר לפרשת תצווה. מה המשותף? מפרשת שמות, שזה כידוע תחילת חומש שמות, עד סוף התורה, עד סוף פרשת, וזאת הברכה בחומש דברים, בכל פרשיות התורה מוזכר השם של משה רבנו. בפרשת תצווה, השם של משה רבנו לא מוזכר. ומעניין שכמו שהשם של משה רבנו לא מוזכר בפרשת אתה תצווה, פרשת השבוע, כך גם שמו של הקדוש ברוך הוא לא מוזכר במגילת אסתר, ובדרך כלל פרשת תצווה יוצאת סמוכה לפורים. קשר בין שני הדברים. יש שאלה באמת שלמעשה חז"ל, שואלים את זה במדרש רבה, באמת, מדוע השם של משה רבנו לא נזכר בפרשה הזאת? תשימו לב. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתת למאור. ואתה תעשה בגדי קודש לכהן, לאהרון ולבניו לכהן בהם. ואתה, ולא כתוב, וידבר השם אל משה. יש עניין, משה לא מוזכר בפרשה. המדרש רבה שואל את זה, שואל את השאלה. מדוע בפרשה הזאת לא מוזכר השם של משה רבנו? אומר המדרש, שיש לזה כמובן סיבה. מה הסיבה? בשעה שעם ישראל חטא בעגל,
ואז משה רבנו, הזכרנו את זה בעבר, משה רבנו אפילו לא ידע שהוא יכול להתפלל על עם ישראל. בשעה שהוא שמע שייך את העגל, הוא לא ידע. הקדוש ברוך הוא אמר, משה, אתה לא מבין, אתה לא הבנת אותי. אני אמרתי לך, כל העניין של חטא העגל, שתתפלל על עם ישראל. משה לא הבין את זה, כי הוא חשב שזה לא יועיל לתפילה. מיד מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? ערף ממני ואשמידם. מכאן למד משה רבנו שהכל תלוי בו. כי מדוע? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעזוב אותי, תרשה לי, אני רוצה להשמיד אותם. מה זאת אומרת? אתה שואל אותי רשות? אני לא נותן לך רשות. מיד אמר משה רבנו, אתה שואל אותי רשות? אני לא נותן לך רשות. רש"י מביא, זה מדרש, שמכאן משה רבנו למד שהתפילה שלו תועיל על עם ישראל. מיד כתוב, והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, מיד הוא כולו בצעקות לשם. כשהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, מה אומר לקדוש ברוך הוא? הוא אמר כמה דברים. אבל אחד הדברים הראשונים שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אומר לו? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, נשים לב, רבנו אומר, יש תפילה בבחינת דין. משה רבנו הולך עם הקדוש ברוך הוא בדין. מה אומר לו? אם תיסח חטאתם, אם אתה סולח להם, הסתדרנו, אתה ואני הסתדרנו, ממשיכים לעבוד ביחד. ואם אין, ואם לא, מכן אינה מספרך אשר כתבת. מה זה מה הכוונה מכן אינה מספרך אשר כתבת? שלא יהיה כתוב בתורה, ויאמר השם אל משה לאמור, וידבר השם אל משה. אני לא רוצה שהשם שלי יוזכר בתורה. שימו לב, איזה טענה משה, באיזה דין משה רבנו בא עם הקדוש, לקדוש ברוך הוא. אומר, אל תרשום אותי בספר התורה. לא ממשיכים לעבוד ביחד. שורים את הכלים, לא משחקים, זהו. משה רבנו אומר את זה לקדוש ברוך הוא. זה נקרא, רבנו קורא לזה תפילה בבחינת דין. הוא כביכול, לכאורה, הוא בא בדין עם הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, אומר מדרש רבה, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, מי אשר חטא לי אותו אמכם מהספרי. אתה, ודאי שאני לא אמחה אותך מהספר שלי. והוא אמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. קיבלתי את תפילתך, סלחתי לעם ישראל. בוא תקבל פעם שנייה את התורה. ברוך השם, הכל הסתדר, העבודה ממשיכה ביחד. קדוש ברוך הוא ומשה ממשיכים ביחד. אבל אומר המדרש, שבגלל שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מכן נינה מספרך, והקדוש ברוך הוא לא קיבל את זה, אבל על כל פנים, קדוש ברוך הוא אמר, פרשה אחת בתורה לא יוזכר השם שלך. וזה פרשת ואתה תצווה. לכן, לפי המדרש, בגלל שמשה רבנו אמר את המילים האלה, הקדוש ברוך אמר, לא, ודאי שאנחנו נמשיך ביחד, כי אין לי צדיק כמוך, שלתקן את כל העולם ולתקן את עם ישראל, אבל בפרשה הזאת, בפרשת, ואתה תצווה, לא יוזכר השם שלך. כך זה כתוב במדרש רבה. בדרך כלל, שמסתכלים על המדרש הזה, מבינים שבעצם, המדרש אומר לנו שיש פה הקפדה על משה רבנו. בגלל שאתה פנית לקדוש ברוך הוא בלשון כזאת, מכן הנה מספרך, כביכול אתה בא בדין עם הקדוש ברוך הוא, אז לכאורה יש פה תביעה, יש טענה כנגד משה רבנו, והקדוש ברוך הוא אומר, פרשה אחת, באמת אתה לא מוזכר שם, כביכול כטענה כנגד משה רבנו. אבל יש, זה קשה קצת הדבר הזה. מדוע זה קשה? כי באמת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיקים? כל הצדיקים הגדולים ביותר שהיה לעם ישראל בכל ההיסטוריה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהם? הקדוש ברוך הוא רוצה מהצדיק, תמסור את הנפש בשביל עם ישראל. כל מה שהקדוש ברוך הוא. ברגע שהצדיק אומר דבר אחד כנגד עם ישראל, והוא לא מתכוון באמת כנגד עם ישראל, אלא הוא רוצה להגיד איזושהי טענה בדרך של, שזה כנגד עם ישראל, מיד הקדוש ברוך הוא רואים הקפדה נוראית. ישעיהו הנביא, שהיה מגדולי הנביאים, אמר לקדוש ברוך הוא פעם אחת, עזבו בתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב, אומרים חזל, הוא נהרג על זה בחרב בפה, בגלל שהוא הוציא את הדיבור הזה. איזה הקפדה, אליהו הנביא, מי גדול לנו כאליהו הנביא, מבשר הגאולה, אמר לקדוש ברוך הוא, עזבו בניך את בריתך. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? אומר לו, לך תמשוך את אלישע בן שפט נביא תחתיך. אתה מקטרג על עם ישראל? אתה אומר לי, עזבו בניך את בריתך? קודם כל, בוא לשמיים, בוא תעלה למעלה, אני כבר צריך להיות איזה, אתה כבר הרבה שנים פה, תמנה נביא אחר במקומך. דבר נוסף, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל שאמרת את הדבר הזה, אתה תעיד לי, אתה תהיה עד שלא עזבו את הברית. לכן אליהו הנביא בא לכל ברית, כדי להעיד לפני הקדוש ברוך הוא שאנחנו לא עזבנו את בריתו. ורואים את זה, שהקדוש ברוך הוא מאוד מקפיד אצל הצדיקים, שלא יהיה אפילו רק נראה כאילו טענה על עם ישראל.
ושום, הושע הנביא, הושע הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בא בתלונות על עם ישראל, מה אומר לו הושע הנביא? אומר לה, עזוב, יש לך כאלה טענות על עם ישראל? עזוב אותם, תיקח אומה אחרת. מה הושע הנביא התכוון להגיד לקדוש ברוך הוא? כי פשוטו שיקח מאומה אחרת. הושע הנביא בעצם התכוון להגיד לקדוש ברוך הוא, אני אומר לך כך אומה אחרת. אז תתחיל להתבונן בזה ואתה תראה איזה אומה אתה יכול לקחת. יש לך עם יותר טוב מעם ישראל? זו הייתה הכוונה של הושע הנביא. אומרת הגמרא במסכת פסחים, אמר הקדוש ברוך הוא, מה עשה לזקן הזה? ואני רוצה שהוא יגן על עם ישראל. אז הוא אומר לי, תעזוב את האומה הזאת, תבחר אומה אחרת. ואז הוא לימד אותו שיעור. שיעור פרטי הוא נתן לו בדבר הזה. שאמר לו, לך תיקח את אישה, גומרית בדובלה, תיקח אותה לאישה. אומרת הגמרא, אחת הפרוצות שבדור, הסיעה אותה להושע הנביא, נולדו לו שלושה ילדים. להושע הנביא נולדו שלושה ילדים ממנה. אחרי שלושה ילדים, הקדוש ברוך אמר לו, הושע, תגרש אותה. גרש אותה עם הילדים. אמר לו, איך אני אגרש אותם? אמר לו, איך אני אגרש אותם? יש לי שלושה ילדים ממנה, איך אני אגרש אותה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, שלושה ילדים יש לך, ואתה לא בטוח אם זה שלך. אתה יודע שזה לא בטוח. יש פה איזו החזקה על חזקה שזה שלך. צריך לעשות פלפול הלכתי, רוב בעילות אחרי הבעל. אז זה רק חזקה, אתה לא בטוח שזה הבעלים שלך. ואתה אומר לי איך אני אגרש אותה, ואתה אומר לי שאני אגרש את עם ישראל. רואים שהקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד על הצדיקים, שמה? ימסרו את הנפש בלימוד זכות על עם ישראל. משה רבנו עושה מסירות נפש גדולה מאוד, ואומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא סלח לעם ישראל, מכני נא מספרך. לכאורה זה טענה כנגד משה רבנו. הפוך, זה הרצון וזה השבח של משה רבנו. ועוד, להבין את זה עוד יותר לעומק, משה רבנו גם לא אמר סתם, אומר רבנו הרי הקדוש בשאר הפסוקים, הוא לא אמר סתם את המילים מכני נא מספרך. הייתה לו כוונה למה הוא אמר בלשון כזאת. למה הוא אמר בלשון כזאת? אומר רבנו הרי הקדוש, משה רבנו היה גלגול של נוח. ושהקדוש ברוך הוא אמר לנוח, אני אמחה את כל האדם על היקום. אז נוח לא התפלל במסירות נפש על בני הדור שלו. לכן משה רבנו כיוון לתקן פה את הפגם של נוח, וכמו שהקדוש ברוך הוא אמר לו באז, אני הולך למחות את כל האדם על פני היקום. משה רבנו, כך כתוב ברבנו הרי הקדוש אומר, משה רבנו אמר במכוון את הלשון מחנינה. מה שלא תיקנתי אז ששמעתי אני הולך למחות, בלשון הזאת אני מתקן את הפגם אז. וזה היה תיקון עצום. זה שהוא אמר את זה, זה היה תיקון עצום. אז לכאורה אם כך, אז מה הטענה כנגד משה רבנו? אלא יש עוד פירוש למדרש, שבאמת כל המדרש הזה, זה בכלל לא טענה כנגד משה רבנו. נהפוך הוא, זה שבח של משה רבנו. נסביר למה זה שבח. זה שמשה רבנו לא מוזכר בפרשת תצווה, זה לא טענה כנגדו, זה נהפוך הוא. זה שבח למשה רבנו. ונסביר למה. כתוב, חז"ל אומרים, גדול מרבנן שמן. מה הכוונה גדול מרבנן שמן? חז"ל אומרים, יש תואר רבי, זה רבנן, רבי, רב או רבי. בתקופת חז"ל, רבי ורב, זה לא היה תואר של חשיבות או כבוד באלמה, אלא רבי זה היה נסמך איש מפי איש ממשה רבנו. זה היה מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. זה כדי מי שיכול לסמוך מישהו אחר להיות רבי, הוא בעצמו צריך להיות נסמך ממי שנסמך עד משה רבנו. ורק אדם שהיה בעל מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, באמת היה יכול לקרות רבי. אם אין את המדרגה הזאת, היום, ברוך השם, אמרתי למישהו, ברוך השם שהיום קוראים אחד לשני רב ורבי, זה טוב, לפחות לא מקללים אחד השני, זה כבר טוב. אבל זה עדיין לא מעיד כמו שהיה בתקופת חז"ל. בתקופת חז"ל, בפרט בתקופת התנאים, זה היה נסמך איש מפי איש ממשה רבנו, והיו סומכים באמת אנשים גדולים מאוד מאוד במעלה. אז רבי, רבי עקיבא, רבי יהודה, רבי שמעון, זה כל זה, זה מעיד על המדרגה הרוחנית שלהם. אומרים חז"ל, רבי זה מדרגה גדולה, קטן שבתנאים מחיי מתים, זה מדרגה גדולה. אבל אם זה מדרגה גדולה, לכאורה יש קושייה. מתקופת התנאים, בוא נלך אחורנית. היה לפני זה תקופת הזוגות, כגון, כמי היו בין היתר בין הזוגות, שמעיה ואבטליון. איך לא אומרים רבי שמעיה, רבי אבטליון? בכל מקום בגמרא כתוב שמעיה ואבטליון, לא כתוב את הרבי.
בוא נלך עוד אחורנית, עזרא הסופר, נחמיה, ישעיהו, יהושע בן נון, לא כתוב, משה, לא כתוב רבי משה, לא כתוב רבי יהושע בן נון. השאלה פה, למה לא כתוב רבי? הרי הם היו בוודאי צדיקים גדולים. על זה חזל עונים. גדול מרבנן שמן. אלה הצדיקים שמוזכרים רק בשם שלהם, יותר גדולים מהצדיקים שמכונים בשם רבי. ולמה? מה הסיבה? רבי זה מדרגה רוחנית. זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. אבל היא מקבילה עד מקום מסוים. יש צדיקים שהם היו מעל המדרגה הזאת, ואי אפשר כבר לקרוא להם רבי, כי אצלהם זה יהיה להוריד אותם במדרגה. הם יותר גבוהים מהמדרגת רבי. איזה, מה המדרגה שלהם? אלה שנקראים, הצדיקים שנקראים בשמם, זאת אומרת שהם הגיעו לשורש, לעצם שורש נשמתם, שזה מדרגה מאוד מאוד גבוהה, שהנשמה שלהם ממש מאירה, לכן אתה לא יכול להגיד לו רבי, כי אתה מוריד אותו. לכן אתה קורא לו בשמו, כדי לגלות את הדבר הזה, את גודל מדרגתו, שהוא הגיע להם מדרגה כל כך גבוהה, להתאחד עם עצם נשמתו. זה פירוש חזל שאומרים, גדול מרבנן שמן, גדולים הצדיקים שנקראים בשמותם, מהצדיקים הקוראים רבי. זה הכוונה. אז השם יותר גבוה, זה רוחניות, זה מדרגה רוחנית יותר גבוהה מהמדרגה של רבי. אבל, אומרים, כתוב הרבה בספרים הקדושים, יש מדרגה יותר גבוהה מהשם. מה המדרגה יותר גבוהה מהשם? כתוב בספר חיים מוהר"ן, ורבנו אומר, רבנו אמר על עצמו, ואני לאו כלום. כבר לא שייך להגיד לי רבי, לא שייך להגיד רבי נחמן, לא שייך כלום כבר להגיד. יש מדרגה שיותר גבוהה ממדרגת השם עצמו. זה מדרגה כזאת שכבר לא שייך להגיד אפילו שם של, את השם. זה שהצדיק זוכה ל... כתוב בספרי החסידות, כתוב שבחינה כזאת שהוא נכלל במקיפים, זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה של האין סוף. זה מעל המקום, מעל הזמן, ואז גם השם כבר מגביל. זה עומק דברי המדרש, שאומר שמשה רבנו אמר, מכני נא מספרך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בפרשה אחת בתורה אתה לא תצוין, זה הפרשה שאתה עולה מעל השם שלך. שהצדיק עלה למדרגה רוחנית כל כך גבוהה, שגם השם שלו לא שייך במגילה הזאת. מסבירים, בספרי החסידות מסבירים, שאז זה, אנחנו לא מבינים את זה, אבל יש מדרגה כזאת שהצדיק משיג, וכתוב בליקוטי מוהר"ן גם, שהצדיק משיג מקיפים, מקיפים זה השגות, זה דעת, חוכמה, בינה ודעת, שהיא מעל המקום ועל הזמן, ורואה את כל הדורות, רואה את כל הנשמות, משיג את כל התיקונים, רואה ממקום מאוד מאוד גבוה, ובהשגה הזאת הוא יכול לתקן את כל העולם. זה הצדיק האמת שמתקן את כל העולם. פרשת ואתה תצווה, זה מה שכתוב. פרשת תרומה, מה כתוב? ויקחו לי תרומה. פרשת תצווה, מה כתוב? ויקחו אליך תרומה. שמן זית זך כתית למאור. פה ויקחו לי ופה ויקחו אליך. כי פה הצדיק לכאורה, כביכול מתאחד עם האור אינסוף של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לפעול פעולות רוחניות הרבה יותר גבוהות, בשביל להציל את עם ישראל מכל הגלויות שלהם, בשעה שהוא מגיע למדרגה הזאת. אז זה הכוונה בפרשת תצווה, שמשה רבנו עלה למקום כזה גבוה. אומר הרב מחבד, זה הסוד גם של מגילת אסתר. לכן השם של הקדוש ברוך הוא לא מוזכר במגילת אסתר, כי כל העניין של מגילת אסתר זה לעלות למקום יותר גבוה מהשמות של הקדוש ברוך הוא. זה להגיע למקומות כאלה שנקראים מקיפים, מעל המקום, מעל הזמן, ואז מכוח קריאת המגילה, מתעורר גילוי כזה כל כך גבוה, שמגלה, מה הוא מגלה? את כל ההסתרה של העולם הזה. להראות בכל ההסתרות, בכל המצבים הקשים ביותר, שהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אז לכן, במגילת אסתר לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא. לכן אומר רבנו ארי הקדוש, שפורסים את המגילה, לפני שמתחילים לקרוא בה, פורסים את כל המגילה. לכאורה, למה פורסים את כל המגילה? תתחיל מעמוד הראשון, תפרוס את העמוד השני, את העמוד השלישי. לא, פורסים את כל המגילה. מדוע? אומר כך, וזה כתוב בשאר הכוונות. אומר רבנו הרי הקדוש, בשעה שפורסים את המגילה, בוקע אור מהמגילה עצמה, שמאיר מהמקום הזה שיותר גבוה כביכול מהשמות של הקדוש ברוך הוא, מהמקיפים העליונים ביותר, ומתחילים להאיר לנו בנשמות, לגלות, מה לגלות? את המלכות של הקדוש ברוך הוא, שאין עוד מלבדו. לכן, העניין של פורים זה, הרי אנחנו נמצאים בתוך הסתרות.
העולם הזה, כל העולם הזה זה הסתרה, זה העלמה. לכן המילה עולם זה מלשון נעלם. ביום יום, כל אחד מאיתנו לפעמים שוכח את הקדוש ברוך הוא. מתי אנחנו שוכחים את הקדוש ברוך הוא? דוגמה, מישהו בא ומצייר אותנו, ואנחנו עכשיו כועסים עליו, ורוצים להרביץ לו. באותו רגע שכחת את הקדוש ברוך הוא. אתה רואה מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. פלוני עכשיו רוצה לצייר אותי. הכוח של מגילת אסתר והכוח של פורים זה להאיר לנו לכל השנה, להאיר לנו לכל השנה את המלכות של הקדוש ברוך הוא בהסתרה הכי גדולה. לכן החג נקרא מגילת אסתר, שמגלה את ההסתרה שלנו כל השנה. עד פורים הבא זה עוזר לנו לגלות את ההסתרה, לגלות את הקדוש ברוך הוא, לא לשכוח את הקדוש ברוך הוא בתוך הניסיונות הקשים שלנו. זה אומר רבנו הרי הקדוש, האור הזה בוקע בשעה שאנחנו פורסים את המגילה. לכן זה נמשך ממקום כל כך גבוה, ממקום כל כך גבוה, שהוא יכול לגלות גם בעמקי ההסתרה. בתוך ההסתרות הכי גדולות, פתאום זה מגלה את הקדוש ברוך הוא. איך זה מגלה? איפה זה מתגלה הדבר הזה? אנחנו קוראים את המגילה, ויש יהודי בקצה השני של העולם, יכול להיות בקולומביה, יכול להיות בברזיל באיזשהו מקום, אולי הוא הלך עכשיו לאיזו מסיבה, אולי הוא הלך לעשות שם עסקים, לא משנה מה הוא עשה, במה לא עובד הקדוש ברוך הוא. הוא יושב באמצע מסיבה, באמצע איזו פגישת עסקים, הוא לא ידע אפילו למה. פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, רגע, מה עכשיו זה שייך הדבר הזה? הכל זה נמשך מכוח מגילת אסתר. לכן מגילה זה לשון גילוי, אסתר זה לשון הסתרה, זה מגלה לנו את ההסתרה. אומר רבנו אריה הקדוש, כל המצוות של פורים, זה הכל הולך על הסדר הזה. אנחנו קוראים, זה מתחיל בתפילה, פליל מרבית, בבוקר שחרית, בתחילת בתפילה מתחיל להתגלות. במגילה זה מתגבר ונמשך. מיד אחרי זה צריך לעשות מצוות, קודם כל, מתנות לאביונים, משלוח מנות איש לרעהו. למה צריך לתת מתנות לאביונים ומתנות איש לרעהו? כדי לחבר, מתגלה כזה אור גדול, מיד חייב להתגלות אהבת ישראל. מיד חייב, אנחנו חייבים לעשות, לתת משהו אחד לשני. שואלים את השאלה, מה פועל, איזה פעולה רוחנית פועלת, הפעולה הזאת, מתנות איש לרעהו, משלוח מנות איש לרעהו, מה זה פועל? על שאר המצוות כתוב, על זה לא כתוב. אומר אחד הצדיקים, חידוש גדול מאוד, הרמ"ד ואלי, היה תלמיד חבר של הרמח"ל, אומר, משלוח מנות איש לרעהו, וכן הצדיקים בגן עדן, ביום פורים, מקיימים מצוות משלוח מנות איש לרעהו. איך? במה? איזה מנות הם נותנים? אומר, הנשמות מאירות זה לזה, משלוח מנות. כל נשמה יהודית, יש לה את האור המיוחד שלה, את הכוח שלה, את הבחינה המיוחדת שלה. בפורים, מה המיוחד בפורים? מאירים זה לזה. אתה עכשיו הכנת סנדוויץ', ביצה, קנית אולי כמה ממתקים, עשית משלוח מנות, הלכת לתת את זה לחבר שלך. מה נתת לו? מעבר לנקודה הגשמית, הערה מהנשמה שלך עכשיו מאירה לו. מאירה לבן אדם הזה. הוא יחזיר לך משלוח מנות, הוא מאיר אליך. לכן, משלוח מנות זה באמת מצווה מאוד גבוהה. היא מרבה את האהבה ואת האחדות בעם ישראל, כדי לתקן, את מה לתקן? את מה שהמן אמר לאחשורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. אז המשלוח מנות מתקן את הבחינה הזאת. לאחר מכן, הסעודה, מה עושה הסעודה? בסדר, מה מתגלה פה מגילת אסתר, גילויים כאלה גדולים, אורות מקיפים, עליונים מאוד. כתוב, בעל הלשם שבו והחלמה שהיה אחד מגדולי המקובלים, לפני 120, 130 שנה. אומר האור שמתגלה בפורים זה מהאור של האלף השמינית. ככה אומר הבעל הלשם שבו והחלמה. אז אם כך, איזה אורות רוחניים, איזה גדולה, מה, אחרי שעשינו את המצוות האלה, מה אנחנו צריכים לעשות? סעודה. חייבים לעשות סעודה. לכאורה, מה לאכילה עכשיו, בשעה כזאת? אומר רבנו ארי, האכילה מאוד מאוד חשובה בפורים. האכילה מורידה את כל האור הזה, עד למציאות של הגוף. שגם במציאות הגוף, גם במציאות הגשמיות, גם יהיה גילוי של הסתרה. יכול להיות שאדם נמצא באיזו מציאות רוחנית, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא. אחר כך הוא צריך ללכת לעשות איזה דבר גשמי, שם הוא לא יראה את הקדוש ברוך הוא. על ידי האכילה, מתגלה האור הזה גם בתוך המציאות הגשמית ביותר. לכן סעודת פורים היא מאוד גבוהה. מתי צריך לעשות סעודת פורים? בדרך כלל מתי עושים סעודת פורים?
אחרי מנחה, נכון? 2 בצהריים, 1 בצהריים, 3. אומר רבנו הרשע, שהיה מגדולי המקובלים, אומר, וקיבלתי על עצמי מיד אחרי התפילה בבוקר כבר לעשות סעודה. והמקובלים מאוד מקפידים על זה. אדם שיוכל לפחות כזית לחם, אם מאוד קשה לו, לפחות כזית מזונות, מיד אחרי התפילה בבוקר. מדוע? אומר הרשע של השוק הזאת, וקיבלתי על עצמי, לא להפר את זה, לעשות סעודה מיד בבוקר אחרי התפילה. מדוע? אתה קיבלת עכשיו אורות גדולים, מיד תוריד את זה לתוך הגשמיות. תוריד את זה עד למטה למטה. אחר כך נלך להתפלל מנחה, ואז נעשה את הסעודה. אדרבה, לעשות גם סעודה אחר כך. אבל להקפיד לאכול כזית פת בבוקר, או לפחות כזית מזונות בבוקר, כדי לעשות את התיקון הזה. ואז האכילה מורידה את זה לגשמיות. שנזכור את הקדוש ברוך הוא, שיגלה לנו את ההסתרה, גם במצבים הגשמיים. אדם הולך לעבודה, אדם צריך לעסוק עכשיו במשהו גשמי, הזמינו אותו לאיזה מסעדה, והביאו לו איזה שם סטייק של 600 גרם, או לא, 600 גרם זה היום מעט. היום זה מתחיל מ-1200 גרם. הביאו לו סטייק כזה עם צ'יפסי וזה, קשה לזכור את הקדוש ברוך הוא במצב כזה. האכילה של פורים עוזרת לנו לזכור את הקדוש ברוך הוא גם במצבים האלה. לכן אומר רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שעל כל כזית פת שאוכלים בסעודת פורים, ככה הוא כותב, ממתיקים דינים וגזרות מעל עם ישראל. שאדם יכוון, בכל זה, זית זה גודל של קופסת גפורים. זה בערך חצי פרוסה, 3/4 פרוסה. אז שאדם ישים לב, על כל כחצי פרוסה לכוון, הרי אני ממתיק עכשיו גזרות ודינים מעל עם ישראל. ככה אומר רב לוי יצחק מברדיצ'ב. אז זה האכילה. אבל חז"ל גילו לנו שיש בפורים דבר שלכאורה הוא הפוך מכל ההנהגות של עם ישראל. כל התורה מלמדת אותנו איך להתנהג ולהחזיק את, לדעת מה אני עושה ולהיות מפוקח. מה צריך לעשות בתוך האכילה? לשתות יין, חי אבין יש לבסומי, עד אלו ידע. עד אלו ידע, מה זה עד אלו ידע? עכשיו יש מחלוקות, יש שיטות בהלכה, יש הרבה פוסקים ודעת רבנו אומר כפשוטו. אתה לא יודע מה, אתה כבר לא יודע מה, מה נעשה איתך, לא יודע ארור המן, ברוך מרדכי, לא יודע כבר פה, הכל מתבלבל פה כבר בדבר הזה. לכאורה זה פלא גדול מאוד, זה פליאה גדולה מאוד, איך תקנו לנו מצווה כזאת שחייב אדם לשתות עד שהוא משתכר, עד אלו ידע. למרות שהלשון שחזל לבסומי, נראה את העולם הגדול לבסומי. אז זה לדעת שבשתיית היין, כתוב בשאר הכוונות של רבנו אריה הקדוש, ליתר דיוק זה כתוב בספר שנקרא פרי עץ חיים, שזה שני מהדורות של שאר הכוונות. אומר שם רבנו אריה הקדוש, שלפעמים צריך לרדת לעמקי הקליפות. מדוע? כי יש שם קדושה, יש שם ניצוצות, יש שם נשמות, חבויות בתוך הקליפות. לפעמים קורה שמורידים יהודי לשם, וצריך לתת לו חיות. אומר רבנו אריה הקדוש, שבשתיית היין ממשיכים את האור הכי הגבוה של פורים, ומורידים אותו לעמקי הקליפות, וגואלים את הנשמות והניצצות שנמצאים בעמקי הקליפות, בתוך השתייה. ומכיוון שזו עבודה כל כך מסוכנת, אסור שאדם יעשה אותה עם דעת. צריך אדם לעשות אותה בלי דעת. וברגע שאדם יגיד, הרי החז"ל אומרים, עד כמה לשתות? עד שלא ידע בין ברוך המן לארור, בין ארור המן לברוך מרדכי. לא ידע. אם הוא לא יודע ארור המן וברוך מרדכי, אז מה הוא כן יגיד? הוא יתבלבל בזה, אז מה הוא יגיד? ברוך המן. מה חז"ל רוצים שנגיד ברוך המן? מה? יש עניין לברך את המן בפורים? מה העניין? אומר רבנו הרי הקדוש, מה הסוד? בקליפת המן, בתוך עומק הסתרא אחרא, יש נשמות שבויות שם. יש שם ניצוצות קדושה שבויים שם. ברגע שאנחנו אומרים בשכרות, ברוך המן, מה אנחנו עושים? מברכים את הניצוץ הקדושה, את הנשמה שנמצאת בתוך הקליפות, ואנחנו מעלים אותה משם. גואלים אותה משם. מכיוון שמאוד מסוכן לרדת למקומות האלה, אומרים לנו חז"ל, איך תרד לשם? תהיה שיקור. שיקור, הקליפה לא שמה לב לך. היא אומרת, סתם, אחד בולבל, הוא לא יודע שום דבר. אבל בפורים, מתוך השקרות שלך, פתאום אתה נהיית צדיק יסוד עולם, ואתה בא לברך את כולם, ואתה אומר, גם המן מבורך, ברוך המן. גאלת את הניצוצות הקדושה ואת הנשמות מתוך הקליפה. אז כל זה כתוב בפרי עץ חיים, הדבר הזה, של רבנו האר"י הקדוש. אז זה סוד גדול מאוד הדבר הזה, שלהוציא מעמקי הקליפות, להוציא את הנשמות, לגאול את הניצוצות שנמצאים שם, חייבים לרדת לשם. אבל איך חייבים לרדת לשם? בלי דעת. כי אם אדם יודע, אסור לו ללכת למקומות האלה. זה חייב להיות בלי דעת. זה הסוד של שכרות של פורים.
כשהקדוש ברוך הוא רוצה שבמשך השנה נעשה כזאת עבודה, איך אפשר לעשות את זה? אם אדם לא יודע כלום, שזה בעצם סוד הדור שלנו, סוד הדור שלנו זה פורים. הקדוש ברוך הוא, היום ברוך השם זה כבר מתחיל להשתנות, זה מתהפך, אבל לפני 20, 30, 40 שנה, 75% מהדור היו תינוקות שנשבו, לא יודעים כלום. הולכים, נוסעים לפסטיבלים, לכל מיני זה, לא יודעים שום דבר, שום דבר. לכאורה יש פה שאלה לקדוש ברוך הוא. איך הורדת דור שלם, רוב דור, איך הורדת אותו לתוך הקליפות? זה כל הסוד של השתייה של פורים. זה עד לא ידע, שהיה צריך לרדת למקומות כאלה, ואסור שזה יהיה בדעת, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח מהדור הזה את הדעת, ואדם נולד, בגיל 3, משפחה משכילה, תרבותית, מתקדמת, בגיל 3 חיברו אותו, זאת אומרת, הכוונה, עשו לו ליד המיטה, הוא עוד ישן בהריסה, אבל עשו לו ליד המיטה מסך. מסך הוא מחובר בטלוויזיה בכבלים, שצריך להתפתח, המוח שלו צריך להתפתח, הוא חייב לראות תמונות מרצדות. ברוך השם, הילד גדל, התפתח יפה, בגיל 8, חיברו אותו לאינטרנט, שימשיך, בגיל 12 הוא כבר גאון המחשבים. כל החיים שלו זה בתוך מה? בתוך המסכים. איזה מסכים אלה? מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הוריד אותנו למציאות כזאת. למה? כתוב בספרי המקובלים, זה הסוד של שתיית פורים. זה הסוד שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו עד דלא ידע, בלי ידיעה, בלי ידיעה. כי אם אדם יודע, אסור לו להיות במקומות האלה. לכן לקח את השכל, לקח את הדעת, מדור שלם, כדי להוריד את הדור הזה, להוציא את הניצוצות ואת הנשמות שבתוך הקליפות. זה, אפשר לחסוך את זה מעם ישראל בשתיית פורים. זה הסוד של שתיית פורים, שבשתיית פורים אנחנו פועלים את הפעולה הזאת. עד אלו ידע, לא לח... אם אדם יודע עוד מה הוא מדבר, שלא יתחיל לברך את המן. זה אין עניין לברך את המן. זה צריך לבוא מתוך השכרות לברך את המן. ברגע שברכת את המן, תדע לך, עשית את כל התיקונים של שתיית פורים. זהו, הוצאת את כל הניצוצות שאתה צריך לזה. אבל בד בבד, באמת, איך הלשון בגמרא וגם בשולחן ערוך, חייב איניש לא להשתקר, לבסומי, עד אלו ידע. מה זה העניין של לבסומי? אז לפני 4 או 5 שנים, הרב שלום ארוש הוציא תפילה לפני כל כוס יין. לפי פסיקתו של הרב שלום ארוש, לפני כל כוס יין צריך להגיד איזה תפילה. אז הוא אמר, אומר, אני לא סומך לכם שתתחילו להתפלל. אולי כוס ראשונה, כוס שנייה כבר לא תתפללו. אז תצמידו מול הזה, מולכם, איזה תפילה שהוא חיבר, זה עצה אחת. ואני רוצה להגיד מניסיון, זה עצה נפלאה מאוד, העצה הזאת. אבל יש פה עוד עצה, שגם אותה ניסינו, וגם כאן עצה מאוד מועילה. מה זה הלשון חייב איניש לבסומי? בפשטות, להתבשם. אנחנו מבינים שנהוג בעולם, וזה המקור, שאדם קצת שותה, קצת נהיה שיקור, אומרים הוא מתבשם. אבל לכאורה, מה הקשר בין המילה להתבשם לבין המילה להשתקר? מה זה להתבשם? לשים פסמים. מה זה קשור עכשיו לשתיית יין? אבל יש פה סוד בדבר הזה. מרדכי נקרא, ואתה בפרשת כתיסה בעניין שמן המשחה, ואתה קח לך בסמים ראש מורדרור. מורדרור כתוב בתרגום אונקלוס, מה זה מורדרור? מור דחי, מור טהור. מור זה בוסם. מור טהור, זה מור דחי. הגמרא דורשת, זה הסוד של מרדכי. מורדכי, מרדכי, אותיות מרדכי. מרדכי, הצדיק האמת, נקרא על שם הפסמים. זה מה שכתוב, והחי אבין יש לבסומי, עד אלו ידע, שהאדם חייב להתבשם בריחות של הצדיק האמת בשעה ששתה את היין. לקבל את האור של הצדיק, כי הריח זה האורות, זה האורות שהצדיק מאיר בנשמות ישראל. כך רבנו כותב בתורה אחת חלק שני, שזה הריח הטוב שהצדיק נותן בנשמות. לפני השתייה, לפני כל כוס יין, צריך לכוון להתבשם באור של הצדיק. איך עושים את זה? אפשר או להגיד תפילה, או להגיד פשטות, הרי אני מקשר את עצמי. לפני כל כוס יין, להגיד הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, וכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, וכולי כל הסדר, ואחרי שאומרים שמתקשרים עם רבנו, כל המרבה להמשיך, יכול להגיד, להזכיר את אברהם, יצחק, יעקב, משה, אפשר להזכיר את כל הצדיקים שבעולם. אפשר להמשיך בזה עוד ועוד, ואז השתייה תהיה בבחינת לקבל את הפסמים של הצדיק.
הפסמים של הצדיק זה האור של הצדיק האמת, שיער לנו בתוך הנשמה, כל העניין של פורים זה לגלות את האור של הצדיק, דיברנו על זה שבוע שעבר, על הנקודה הזאת, אז זה צריך לדעת, אני רוצה להגיד משהו מניסיון שלי, גם של אחרים, אדם שמתפלל, או אדם שעושה התקשרות לפני כל כוס יין, ממש רואים פלאות בדבר הזה, זה שתייה אחרת לגמרי, בפרט בפורים, לא לעשות את זה בשער השנה, רק בפורים לעשות את זה, ואז מקבלים את האור של הצדיק. כמה זמן שרבנו אריה הקדוש כותב, ולא היה כזה דבר מעולם, ככה אומר, הלשון בשער הכוונות, ולא היה הערה רוחנית כל כך גבוהה, לא בשום שבת ולא בשום יום טוב, ולא בשום חג ומועד, כמו הערה של פורים. אומר, מבריאת העולם לא היה כזה דבר. זה לשון רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות. כמה זמן זה מאיר האור הזה? כמה זמן זה מאיר? זה מאיר יומיים, 48 שעות. צריך לדעת, יש לנו 48 שעות של פורים, שכתוב על זה, כל הפושט יד נותנים לו. כל הפושט יד, הכוונה, כל מי שפושט יד בתפילה, והיא ידה ואמונה, רבנו אומר, ידיים זה מרמז על עניין התפילה, כל מי שפושט יד לקדוש ברוך הוא, מבקש בתפילה, נותנים לו בפורים. פורים זה עת רצון מאוד מאוד גדולה, שכל אחד יבקש, כי אפשר, בתפילות של פורים אפשר להפוך את הכל, אפשר לשדד מערכות. הרבה צדיקים העידו, שמה שלא הצליחו לפעול בתפילה כל השנה, הצליחו לפעול בפורים. זה עת רצון מאוד גדולה, שתמיד בברסלב היו מאוד מאוד מקפידים על הנקודה הזאת, אפילו מי שלא היה יכול לצאת להתבודד בחצות כל השנה, בברסלב היו עושים מסירות נפש ללכת להתבודד בליל פורים, בגלל העת רצון הגדולה. אבל איך שלא יהיה, שנדע, פורים זה עת רצון מאוד גדולה. אבל זה לא יום אחד, זה יומיים. לכם יש את י' ד', ירושלים יש את ו', אז שאלתי פעם את האדמור מפוריסוב, אמרתי לו, האם מחוץ לירושלים גם מאיר פורים בתת ו'? אז ככה הוא ענה לי. אמר לי, ירושלים היא נדיבה. ברגע שהיא מקבלת אור רוחני, מיד היא מאירה את זה לכל עם ישראל, בכל מקום. אז מקבלים את האור של פורים, גם בתת ו'. צריך לדעת שגם תת ו' זה יום מסוגל בכל מקום, בפרט אם באים לירושלים. קצת, ממש בקצרה, לכאורה, יש שאלה בזה, ניגע בה רק בקצרה בשאלה הזאת, ומי שירצה שיבוא למסיבת פורים, אני מאמין שאחרי שתי בקבוקי יין, אני אוכל להסביר את זה הרבה יותר טוב, את הסוגיה הזאת. לא, כי אנחנו לא זה. אנחנו מקפידים לא לשתות פחות מארבע בקבוקי יין בפורים. בלי נדר, קיבלנו על עצמנו את זה. אז בלי נדר. אי אפשר לנדור נדר, כי אחרי בקבוק יין אתה כבר לא יודע מה נדרת. אבל על כל פנים, לכאורה יש פה שאלה. איפה שמענו שחזל תקנו לעם ישראל שני ימים, חלק מעם ישראל עושים ב-י' ד', חלק עושים ב-ט' ו', באדר. מה המקור לזה בכלל של הדבר הזה? יום טוב שני של גלויות זה עניין אחר, בכל העולם, עושים בעוד יום אחד. אבל ראש השנה, יש מציאות כזאת שראש השנה, לחלק מעם ישראל זה באלף בתשרי, לחלק מעם ישראל זה בבית בתשרי. אין כזה דבר. סוכות, לכל עם ישראל, זה באותו, כל החגים, ודאי לכל עם ישראל. מה השורש של העניין שתקנו יומיים של פורים? זו שאלה שהרבה שואלים, הרבה מהצדיקים והמפרשים שואלים את השאלה הזאת. יש בזה הרבה נקודות מאוד עמוקות, רק ניגע בקצרה בנקודה אחת. תקנו את תת וב, שזה נקרא שושן פורים, לערים המוקפות חומה מימות יהושע בן נון, כידוע. עיר שהייתה מוקפת חומה בימות יהושע בן נון, תקנו לה שתעשה פורים בתת וב. למעשה, הלכה למעשה, יש רק מקום אחד בעולם שהוא ודאי מוקף חומה בתת וב. זה רק ירושלים. רק בירושלים קוראים בוודאי את המגילה בתת וב. כל השאר הערים קוראים יומיים מצד ספק, אבל אין עוד מקום ודאי שרק ירושלים נשארה. אבל מה עומק העניין, יש, כתוב בספרים הקדושים, זה מובא, הדבר שמובא הרבה בספרים, שבכלליות יש שתי מדרגות בעבודת האדם. באופן פרטי זה הרבה מדרגות, אבל בכלליות יש שתי מדרגות. זה נקרא מדרגת הלב ומדרגת המוח. נסביר קצת מה הכוונה. מהי מדרגת הלב? מדרגת הלב זה כאשר אדם עדיין יש לו מידות לא טובות.
שעדיין יש לאדם תאוות של העולם הזה, ואדם רוצה להוות הקדוש ברוך הוא. למעשה זה רובנו ככולנו אוחזים במדרגה הזאת. אנחנו עדיין לא נקיים בליבנו. ואז עובדים את הקדוש ברוך הוא מצד עבודת הלב. זאת אומרת, צריך לתקן את הלב. שהלב יהיה נקי מתאוות מיותרות, ממידות לא טובות. אז זה עבודה של רוב עם ישראל, זה נקרא מדרגה אחת. אבל יש עוד מדרגה רוחנית, שהיא על הצדיקים האלה שזכו כבר לתקן את הלב שלהם. הוציאו מהלב שלהם את כל הרע. כל הרע הוציאו מהלב שלהם. ואז, שהלב שלהם כבר נקי, אז איפה עבודתם? אז די, תקנו את הלב. אז כתוב בספרים הקדושים שזה כבר עבודה בבחינת מוח. מה זה נקרא עבודה בבחינת מוח? מתגלה להם השגות ומדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, ויש מצב שהם עובדים מהבחינה הזאת. רבנו אומר בלקוטי מוהר"ן, שהצדיקים, היצרה שלהם זה כבר מלאך קדוש. אנחנו לא מבינים את זה, זה השגות אלוקות. זה משה רבנו, זה צדיקים גדולים מאוד, שעבדו את הקדוש ברוך הוא מצד, לא שאין להם ניסיון, יש להם ניסיון, אבל זה כבר ניסיון אחר לגמרי משלנו. זה ניסיון של לדעת איפה האמת בדקויות, וזה כל מיני בחינות שונות שיש בזה. המדרגות, שתי המדרגות האלה, תמיד קיימות בעם ישראל. זה הסוד של שני הימים של פורים. חז"ל ראו שבאמת הולכים להתגלות בפורים, כל פורים שתי המדרגות האלה. בי"ד מתגלית ההערה לעזור לעם ישראל בעבודת הלב, כנגד המידות הרעות. אבל בתת וב מתגלית ההערה ממדרגה של הצדיקים שעובדים בבחינת כבר ההשגה, בבחינת המוח. ולמה זה קשור לערים המוקפות חומה, מימות ישוע בן נון? למה דווקא בערים האלה תקנו את הדבר הזה? כתוב, יש משנה במסכת כלים, שהמילה אומרת, 10 קדושות הם. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות. עיירות מוקפות חומה מימות ישוע בן נון, מקודשות משאר ארץ ישראל. מה? יש קדושה מיוחדת. כל עיר שהייתה מקודשת, מזמן יהושע בן נון, מוקפת חומה, יש בה קדושה יתרה. ככה זה כתוב במשנה. זה לא קשור לפורים, זה בכל מצב. מה הדין לגבי העיירות האלה? המקומות שמוקפים חומה מימות ישוע בן נון, מה כתוב, מה צריך לעשות? כתוב במשנה, משלחים משם את המצורעים. בעיר שלא מוקפת חומה, המצורעים יכולים להישאר. אבל עיר שמוקפת חומה, אסור שהמצורעים יישארו שם, הם חייבים לצאת. אומר הזוהר הקדוש, מצורעים זה פגם הברית. בסוד של הערים המוקפות חומה, שם זה הערים, יש סייעתא דשמיא, זה או הערה מיוחדת של תיקון הברית שם במקומות האלה. תיקון הברית זה תיקון הלב. לכן יש הערה רוחנית יותר גבוהה בערים המוקפות חומה מימות יהושע בן נון, שהיא כנגד תיקון הברית, שזה תיקון הלב, הוצאנו את כל הרע מהלב שלנו, לכן אפשר לקבל את ההערה הרוחנית היותר גבוהה במקומות האלה. לכן מי שבא לירושלים יכול לזכות להערה של מוח, של ההערה הזאת היא היותר גבוהה של פורים. זה כפשוטו זה ככה הדבר הזה, כמובן שצריך עוד הרבה להתעמק בזה, אבל זה הסוד של השני ימים. כי חז"ל ראו שאפשר להמשיך, לא שאפשר להמשיך, שנמשך בפורים שתי המדרגות, שתי הערות האלה נמשכות בפורים, למעשה אסתר כבר ראתה את זה, לכן היא ביקשה מהחשברוש את מה שהיא ביקשה, אבל לכל פנים בקיצור, זה העניין של פורים, בתת וב, זה כנגד נמשך הערה של השגות, של לראות את הקדוש ברוך הוא, להשיג אותו יותר, להבין את זה יותר, שזה כנגד הצדיקים שכבר תקנו את הלב שלהם לגמרי, וזה מה שנמשך בתת וב. לכן, קודם כל, כולם מוזמנים לסעודה שתהיה בעזרת השם בירושלים, שאנחנו עושים. זה יהיה ברחוב תחכמוני אחד, הבית הראשון ברחוב תחכמוני, אולי אחד, אולי שתיים, זה אני לא זוכר, אבל זה הבית הראשון, זה אפשר למצוא את זה, היום גם יש ברוך השם, לכל אחד יש לו מי שמוביל אותו, הרב וייז, מוביל אותנו, מביא אותנו ישר למקום, אז זה פנייה מרחוב רשי, כל מי שרוצה מוזמן לסעודה, לאחרי הסעודה. גם מי שרוצה ויכול לעזור לקיים מצוות מתנות לבנים במחצית השקל, אנחנו לוקחים את כל זה לצורך הסעודה. ברוך השם, יש משפחות שממש כפשוטו אין להם כלום, אנחנו מקווים שנוכל להזמין אותם לתת להם זה, גם אוף, בינתיים אמרתי להם בלי אוף, אבל אם יהיה זה, אם יתלו מתנות לבנים, נוכל לקלוט גם אוף
בסעודה. אז מי שיכול לעזור בזה, יכול לעזור בזה במתנות אביונים, מחצית השקל, לטובת הסעודה, תבוא עליו הברכה. מישהו מתנדב לסוף זה? מי זה היה? לא שם. משה. משה יאסוף כל מי שיכול לעזור בזה. אני אומר, זה כפשוטו, אנחנו לוקחים את זה בשביל הסעודה. עיקר העניין של המתנות לאביונים, זה לטובת הסעודה, לסעודת פורים. פה אנחנו ממש לוקחים את זה כפשוטו לטובת הסעודה, ובעזרת השם, שנזכה לקבל את כל האורות של פורים, גם של י' ד', גם של ת' ו', ונזכה לראות את כל ההסתרה שאנחנו נמצאים בה, מתגלת. את הגילוי של הקדוש ברוך הוא בכל ההסתרה. חייבים.